ליצן קטן נחמד, רוקד עם כל אחד, ליצן קטן שלי. היי לכולם ותודה שחזרתם לעוד סרטון, והפעם סרטון של פורים בערוץ המתוק שלי. וואו, כמה אנרגיות. בסרטון הקודם שאלתי אתכם מה תרצו לראות כאן בפורים, ואתם ביקשתם קינוח מתוק למשלוח מנות. אז לא, אני לא סתם חובשת כובע על הראש, היום אנחנו הולכים להכין קינוח של בראוניס וקצפת בתוך גביע של גלידה, והכל בנראות של כובע ליצן. ייי! אז למה אנחנו מחכים? בואו נתחיל. בקערה נמיס במיקרו 200 גרם שוקולד לבן עם 150 גרם חמאה. נערבב לאיחוד ונוסיף שתי כפות סוכר חום וחצי כוס סוכר לבן ונערבב. נוסיף 3 ביצים בהדרגה ונערבב במהירות. ננפה פנימה כוס קמח ונערבב לתערובת חלקה. נמזוג לתבנית או לרינג מרופד בנייר כסף. נאפה בתנור שחומה מראש ל-170 מעלות כ-25 דקות. לאחר שהבראוניז יתקרר, נקרוץ עיגולים קטנים בעזרת חותכן. ניקח גביע גלידה ונמלא בקצפת ורודה. אכתוב לכם את המתכון המלא בתיבת המידע. נכניס פנימה את הבראוניז ונהדק. ונסגור בקצפת. נטבול את הגביע בשוקולד לבן מומס עם צבע מאכל לשוקולד. ולאחר מכן נטבול בסוכריות צבעוניות. לפונפון של הכובע אני משתמשת בכדור רפאלו שעשיתי לו חור עם סכין. וטאדאם! קינוח צבעוני לחג מושלם! וואי וואי וואי! לייק אם אהבתם את הסרטון, תירשמו לערוץ אם אתם עדיין לא רשומים, ותרשמו לי בתגובות מה הכי הייתם רוצים לקבל במשלוח מנות שלכם. ונעבור למבחן הטעימה. ממש הולכת לאכול את הכובע, אז קבצ'ש.